בוקר טוב. בעיסוק שלנו אנחנו משווים טקסטים. וכשמשווים טקסטים, כל פעם היחס בין הטקסטים הוא שונה. אנחנו תמיד משווים את הטקסטים החדשים לנוסח המסורה. זהו הטקסט שלנו, הטקסט המודפס. וכל פעם מתגלה יחס מסוג שונה. וכך בטקסטים שאנחנו שוחחנו עליהם בפגישה הקודמת, היה לנו מצב מיוחד, שני הטקסטים של ספר ירמיה, אני טענתי שהם במעמד שווה למעשה. הטקסט הארוך זה של נוסח המסורה, והטקסט הקצר זה של מגילות קומראן ותרגום השבעים. אמנם לפי דעתי הקצר קדם לארוך, אבל כשאני צריך להביע עליהם דעה, לפי דעתי לשניהם יש מעמד שווה, ואינני יכול להעדיף אחת על השנייה. זה לא כמו במהדורות השונות של ספר שאני כותב. כתבתי ספר על ביקורת הנוסח, כשכתבתי את המהדורה השנייה, אפשר לזרוק את המהדורה הראשונה. פעם ראיתי באמזון שמאחד הספרים שלי, במהדורה הראשונה הופיע עותק של המהדורה הראשונה, אפילו $1,000 ניסו למכור אותה. אני תמיד אומר לתלמידי, את המהדורה הראשונה אפשר לזרוק. אבל המחשב חשב אחרת. עכשיו אם כן, מהדורה ראשונה, שנייה, שלישית, כל פעם המהדורה מחליפה את המהדורה הקודמת. לגבי ספר ירמיה זה לא כך. הם לא טיוטות, הם מהדורות שלמעשה שתי המהדורות הופצו בעם. גם המהדורה הראשונה, הקצרה, הופצה בעם, אחרת לא הייתי יכול לדעת עליה. וכך יש לי, אם כן, יחסים שונים בין טקסטים. כשעסקנו בטקסטים של ספר שיר השירים, טענתי שהמגילות ממדבר יהודה הן נחותות למעשה בהשוואה לנוסח המסורה. קודם כל צריכים להבין שכל הדברים האלה תלויים בדעה הסובייקטיבית שאני מביע. אני יכול לשנות את דעתי, ויש גם דעות שונות בציבור. כבר אמרתי לכם גם אתמול שעל הטקסטים האלה של ספר שיר השירים יש דעות שונות. יש מי שכתב ספר שדווקא, ויש עוד אנשים שחושבים כך, שדווקא המגילות האלה, שתי המגילות של שיר השירים, משקפים את הנוסח הקדום של שיר השירים, ושיש בנוסח המסורה נוסח מאוחר, מפותח יותר. אז אין סוף לדעות האלה על טקסטים העתיקים, ואנחנו צריכים להיערך בהתאם. ואנחנו משווים את הטקסטים האלה כל העת. וכך אנחנו משווים, והיום אנחנו נסתכל באוסף של טקסטים נוספים. קודם כל, אני מפנה את תשומת הלב לקבוצה של טקסטים שאנחנו קוראים להם במחקר התורה המשוכתבת. 4Q Reworked Pentateuch או 4QRP, תורה משוכתבת, ויש פה טקסט מעניין, פרגמנט מאוד מעניין שקראנו לו שירת מרים. במה דברים אמורים? אין לי פה שקף, ואני תמיד
מעודד אתכם לפתוח את ספרי התנ"ך. אנחנו עוסקים בשירת משה בספר שמות, פרק ט"ו, שירה יפה של משה שמתחילה במילים אשירה לאדוני כי גאו גאה, סוס ורוחבו רמה בים. ובסוף השורה, השירה, אנחנו רואים אחרי הפסוק האחרון של השירה, פסוק 19, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את הטוף בידה ותצנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. ותען להם מרים שירו לאדוני כי גאו גאה, סוס ורוחבו רמה בים. דורות של פרשנים, דורות של חוקרים שאלו את עצמם מה אכן שרה מרים. האם היא שרה את כל השירה? הרי היא בסך הכל חזרה על השורה הראשונה של שירת משה. אין תשובה כמובן לשאלה הזאת. ובכן, מצאנו עכשיו מגילה מאוד מעניינת מקומרן, 4Q תורה משוכתבת, ואני אקרא לכם את השרידים של מה שבאופן ברור בבחינת שירתה של מרים. הקטע הזה נמצא בדיוק אחרי הפסוק 20, אחרי שאם כן מרים יוצאת. ותצנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות, ותען. ואלה הם המילים, הטקסט הוא מקוטע. כל אחד, כל אמירה שלי היא בבחינת התחלת שורה. והדברים לא, הם ללא הקשר. שורה אחת בזיתה או בזית. שורה שנייה כי גאות. שימו לב, גאות אותה מילה כמו בשירת משה ובשירת מרים. שורה שלישית, גדול אתה מושיע. אומנם כתוב באלף, אבל מושיע. שורה רביעית, עבדה תקוות שונא. אומנם כתוב בהי. שורה חמישית, עבדו במים אדירים. וזה אם כן, כמו בשירת משה. צללו כעופרת במים אדירים. שורה חמישית, ורוממנה למרומם, או למרומים. שורה שביעית, עושה גאות. אם כן, זה כל מה שאנחנו יודעים. המגילה הזאת היא ארוכה, כך שאנחנו מכירים אותה. היא נקראת 4Q365, או 4Q תורה משוכתבת C. היא מגילה כמו נוסח המסורה, אבל יש בה גם קטעים פרשניים. אבל הקטע הפרשני הזה יוצא מגדרו בשוני מנוסח המסורה. זהו אם כן קטע שאין כדוגמתו בספרות היהודית העתיקה או בשום מקום אחר. קטע, אם תרצו, פמיניסטי. שיש, שנותן כבוד גם למרים, שיש לה גם שירה משלה. מקורי? לא. חוקרים סוברים שזה בבחינת פרשנות מדרש, אבל בוודאי מעניין. האם יש לנו דברים דומים? כן. יש דברים שהם בבחינת סנסציות קטנות, מהפכות קטנות, אנחנו חוקרים, אנחנו רואים בכל דבר קטן סנסציה קטנה. כמו שאמרתי, מגילת שיר השירים,
שאם אנחנו חושבים שהמגילה הזאת היא מקורית, אז זה בוודאי סנסציה, כי אז יש לי טקסט חשוב עתיק של שיר השירים. או כמו מגילת יהושע. עכשיו אני אספר לכם עוד סיפור מעניין על מגילה של יהושע. המגילה נקראת 4Q יהושע A. וכדי להסביר מה תוכנה, אני צריך להתחיל בספר דברים. ובספר דברים, אם תפתחו את התנ"ך שלכם, בפרק כ"ז, משה נמצא בערבות מואב, והוא אומר, אחרי שתעברו את הירדן, פסוק 4, כ"ז פסוק 4, והיה בעוברכם את הירדן, תקימו את העבדים האלה, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, בהר עיבל. כן, בהר עיבל, צריכים להקים את האבנים, וסדת אותם בסיד, ובנית שם מזבח וכולי, אבנים שלמות וכולי, וזבחת שלמים וכולי, וכתבת על אבנים את כל דברי התורה הזאת. זאת מצווה, אחרי שעוברים את הירדן. האם יהושע, אחרי שהוא עובר את הירדן, מבצע את המצווה הזאת? כן. אבל אל תשכחו, יהושע עובר את ירדן, הוא לא מיד עושה את המצווה הזאת, הוא לא כותב מיד את התורה על האבנים, הוא מחכה פרק ב', ג', ד', ה', ו', זין, רק בסוף פרק ח', 30 עד 35, המנהיג, המצביא יהושע, אוסף את כל העם ומקים את המזבח וכותב שם על האבנים את כל התורה, והוא קורא את כל התורה לשני החצאים של העם. זה סיפור ארוך. ובכן, זוהי המסגרת, ועל זה אפשר לדבר קצת זמן. אבל הנה מצאנו מגילה בקומראן. והנושא הזה הוא במחלוקת. לפי המגילה הזאת, אמרתי לכם, הנושא במחלוקת, במגילה הזאת אני רואה בפסוקים הראשונים של המגילה, נראה שעוברים את הירדן, ותוך כדי כך, אחרי שמגיעים לצד השני, כבר מתחילים לקרוא מן התורה, ממש כמו מצוות השם את משה בדברים פרק כ"ז. לכאורה דבר מהפכני, לכאורה דבר טוב יותר אפשר לומר, מקורי יותר אפשר לומר, מאשר המצב הנוכחי בספר יהושע. וגם אני חשבתי במשך הרבה זמן שזהו המצב שהמגילה הזאת מביאה לנו נוסח טוב יותר ממה שיש בנוסח המסורה, אבל המצב לא כל כך פשוט. אפשר גם להניח בפירוש אחר של הפסוקים, שהפסוקים אינם מביאים לנו את הנוסח של פרק ח' על קריאת התורה בפרק ח', אלא שעדיין אנחנו נמצאים בפרק ב', במעבר יהושע והעם את הירדן בפרק ב', וכי אותו מעמד של המעבר ירדן בפרק ב', כבר מתחילים לקרוא מן התורה כדברי פרשנות. אם כן,
ישנן אפשרויות שונות. לפי אפשרות אחת, יש פה שינוי מהפכני של סדר הדברים בספר יהושע. לפי אפשרות אחרת, המגילה הזאת מביאה לנו פירוש של ספר יהושע, פירוש מעניין של ספר יהושע. תוכלו לקרוא על הדברים האלה גם בספרו המעניין של פרופסור אלכסנדר רופא, אמונת ישראל ונוסח המקרא, וגם בספרי ביקורת נוסח המקרא, והרבה מאוד נכתב על הפרשה הזאת. אם כן, אי אפשר בקלות לומר מה פה מקורי, כי יש דעות שונות על עניין זה. ובקיצור נמרץ, גם דעות שונות יש על הרבה פרשיות נוספות. תיקחו את מגילת אסתר. מגילת אסתר היוונית היא שונה. לפעמים היא קצרה יותר, סליחה, היא שונה ביוונית. היא שונה בלבושה היווני בתרגום ה-70. לפעמים היא קצרה יותר, אבל לפעמים היא הרבה יותר ארוכה. אנחנו קוראים להוספות הארוכות האלה, ההוספות הארוכות של תרגום ה-70. יש שם בין היתר הוספה שנקראת התפילה של אסתר. יש שם החלום הארוך של מרדכי. עכשיו, הרבה חוקרים, ביניהם אנוכי, חושבים שכל הדברים האלה הם בבחינת פרשנות מאוחרת. אבל אין, בדרך כלל אין תמימות דעין בין חוקרים. יש גם חוקרים אחרים שחושבים שזאת דווקא המגילה המקורית של ספר אסתר, של מגילת אסתר. ואם זה נכון, זה די מהפכני. אותו דבר לגבי ספר דניאל, שהוא שונה מאוד מנוסח המסורה בלבושו היווני. ועוד אני מזכיר לכם את התורה השומרונית, שהוא די שונה מנוסח המסורה. התורה השומרונית, רכושם של השומרונים, הוא שונה בדברים גדולים. אולי הדבר החשוב ביותר הוא שהרבה מן האמירות של ספר דברים בנאומיו של משה, שהם שונים במקצת מדברים בספר שמות ושונים מספר במדבר, נלקחו מספר דברים והושתלו בספר שמות והושתלו במדבר בתור תוספות. וכך אין הבדל. כך יצא המצב שאין הבדל בין דברים לבין שמות ודברים לבין במדבר בתורה השומרונית. ויש עוד הרבה פרטים חשובים שבהם התורה השומרונית נבדלת מנוסח המסורה. עכשיו, בדרך כלל החוקרים חושבים שנוסח המסורה עתיק יותר, אבל לפחות השומרונים חושבים שהתורה שלהם היא עתיקה יותר. עכשיו, לבסוף אני אביא לכם פרשה אחת מאוד מעניינת. בסוף ספר יהושע, הפסוק האחרון של ספר יהושע אומר, ואלעזר בן אהרון מת ויקברו את
אותו בגבעת פנחס בנו, אשר ניתן לו בהר אפרים. עכשיו ישנה תוספת של שני פסוקים, ארוכה, מעניינת ביותר, וכתב עליה הרבה פרופסור אלכסנדר רופא. את התוספת הזאת ביוונית אפשר לשחזיר די בקלות לעברית, ואני אקרא אותה לאט. ביום ההוא לקחו בני ישראל את ארון האלוהים ויסבו בתוכם, ויכהן פנחס תחת אלעזר אביו עד מותו, ויקביר או ויקברו אותו בגבעה אשר לו. וילכו בני ישראל איש למקומו ולעירו. עכשיו אנחנו כבר נמצאים לא ביהושע, כי הם בשופטים. ויעבדו בני ישראל את האשתורת ואת האשתרות ואת אלוהי העמים אשר סביבותיהם. שוב אנחנו נמצאים בספר שופטים. ויתנם השם ביד עגלון מלך מואב וימשול בם 18 שנה. זה מהפכני. בתוספת עברית, כלומר זה ביוונית, אבל לשון היא מאוד מאוד עברית. אנחנו רואים את עגלון הרבה לפני זמנו של עגלון. מה קרה פה? אנחנו רק יכולים לנחש. מה קרה פה? הרי בין עגלון לבין סופו של ספר יהושע קרה הרבה. יש גם, יש המבוא של ספר יהושע עם שרידי שריות המלחמה. יש השופט הראשון, עתניאל. יש המבוא התיאורטי, התיאולוגי של ספר יהושע. ובכן, מה שהציע פרופסור רופא, ואני חושב שרוב החוקרים מקבלים את זה, הוא שפעם ספרי יהושע, שופטים, היו בבחינת ספר אחד. ונשאר לנו שריד אחד בתוך תרגום השבעים. ובמועד מאוחר יותר הופרד הספר הזה לשני ספרים, יהושע ושופטים, ואחר כך שניהם התפתחו כבר בנפרד. מה פה מקורי? אני מאמין שהתוספת הזאת היא מקורית, אבל באמת בשלב הרבה יותר קדום. עכשיו אני עובר לראייה כללית. דיברתי במשך כמה שיעורים על הבדלים בין ספרים, הבדלים בין עדי נוסח שונים, אנחנו קוראים להם עדי נוסח, מקורות, תרגום השבעים, נוסח המסורה, נוסח המסורה, מגילות. אפשר לקבל רושם שבכל מקום ישנם הבדלים גדולים בין הספרים. אז אין לי פה סטטיסטיקה בכמה מקומות ישנם הבדלים גדולים. קודם כל יש פה מקריות, מה נשתמר? מה שנשתמר בקומרן זה רק עניין של מקרה, כי הרי קומרן לא היה ידוע לפני 70 שנה. ובכן, ישנם ספרים, זה אני תמיד מדגיש, שבהם אין הבדלים גדולים בין הספרים, שיש קצת הבדלים קטנים, אבל המסורת, מסורת הנוסח היא אחידה. כלומר, שלמעשה פחות או יותר יש לפנינו משהו כמו הנוסח
הקדום, המקורי. אי אפשר לדעת אם לא הלך לאיבוד איזה נוסח שהיה מאוד שונה, זה אי אפשר לדעת. אבל אם אני מסתכל לספר רות, למגילת רות, אין בידינו איזה מקור ששונה מאוד. יש לנו תרגום השבעים, יש לנו מגילות, אבל הן לא שונות בהרבה מנוסח המסורה. זה המצב במגילת איכה, בקהלת, אפילו בתהילים. אמנם יש שם קצת הבדלים, יש שם מזמור נוסף, קנון א', אבל בסך הכל זה אותה מסורת. גם במגילת, גם בספר ישעיה, שאני מראה לכם פה, במגילת ישעיה הראשונה, ממגילה, ממערה מספר אחת, ושהיא צבועה במיני צבעים. זאת המגילה המפורסמת ביותר מקומראן. ויש הרבה מאוד הבדלים. הבדלים קטנים של כתיב בירוק. כמו נגיד שואה, אין פה מספרי שורות, אבל מספר 3, 4, 5, נגיד 6, 7, מילת קול בהתחלה, מתחת לזה לא, למד ואף א' וכו'. הרבה הבדלי כתיב, הרבה הבדלי לשון, כמו בשורה הראשונה, ישעיהו, ששכחו את האות הגרונית עין וכתב אותה הסופר מעל השורה, כתב בהתחלה בהמשך, ירושלם, והוסיף את היוד של ירושלים, כתב בימי, כמו שצריך, אבל אחר כך הוא תיקן בכיוון לא נכון, חשב על ביומי, כתב וב מעל השורה, שמות העצם, בימי בית שני, במקום עוזיהו, שמות העצם הנושאים את שם השם, הם היו מקוצרים, ואז אם כן, השם הנפוץ היה עוזיה. אז כאלה יש הרבה, בשורה 5 מן הסוף, במקום סדום, סודם, או בתרגום השבעים זה סודום. זה משקל אחר, כמו באנגלית של היום, סודום. רבותיי, כאלה יש הבדל, מעט מאוד הבדלים שמקורם בשגיאות אדום, או בהבדלים, הבדלי תוכן קטנים של וף נוספת בשורה הרביעית ועמי. אז אם כן, אפילו המגילה הזאת, שיש בה מאות הבדלים, היא בסך הכל, והיא מגילה עממית לדעתי, היא בסך הכל בסיסה, כמו הבסיס של נוסח המסורה. אז, וזה המצב גם לגבי תרגום השבעים. אז אני, לפי התיאוריה שלי, גם בספר ישעיה אין הבדלים גדולים בין מסורות הנוסח השונות. קיצורו של דבר, בסוף השיעור הזה, כשאני מסתכל למסורות השונות של נוסח המקרא שנשתמרו מימי קדם, אני רואה יחסים מסוגים שונים של הבדלים בין הטקסטים. קצת טקסטים ללא הבדלים גדולים, קצת טקסטים שיש בהם הבדלים גדולים, וביניהם קצת טקסטים שבהם נוסח המסורה נראה לי עדיף, קצת טקסטים שבהם נוסח השבעים נראה לי עדיף, וקצת טקסטים שבהם אני אינני קובע יחס,
מועדיו של אחד מהם. את המצב הזה אנחנו נסכם באופן סופי בשיעור האחרון העשירי, ובשיעור של מחר אנחנו נעסוק במהדורות. תודה רבה, ועכשיו למסכת השאלות. שאלה יפה של יפה, כיצד ניתן לקבל את מזמור קוף נון א'? קודם כל צריכים להכיר אותו. המזמור קוף נון א' היה ידוע מזמן מתוך תרגום השבעים, קטון הייתי מן אחי וצעיר מבני אחי, כך נדמה לי זה מתחיל, אבל ביוונית, ולאחרונה אנחנו הכרנו את הנוסח הזה, אבל בהבדלים ניכרים, בתוך מגילת 11Q Psalms A, כלומר מגילת המזמורים ממערה מספר י' א'. המזמור הזה הוא מזמור לכל דבר, שהוא מקביל למזמורים של ספר תהילים. יש במקרא לא רק 150 מזמורים, אבל יש גם מזמורים כמו בספר יונה, כמו שירת חנה, מזמורים שלא נכנסו בתוך אוסף המזמורים של שיר השירים. והנה לפנינו מזמור 151, שהוא גם כן לא נכנס בתוך המזמורים האלה. אולי הוא נתחבר קצת יותר מדי מאוחר כדי להתקבל בתוך קוף נון המזמורים. מכל מקום, היום הוא נקרא מזמור אפוקריפי, כלומר מזמור חיצוני, מפני שהוא נמצא בתוך תרגום השבעים. כל החומר בתרגום השבעים, כל החומר המקראי שנמצא בתוך תרגום השבעים, שאיננו נמצא במקרא העברי, אנחנו קוראים לו חיצוני, והוא נמצא, אפשר לראות אותו, הוא נמצא באוספים בתרגום אנגלי וגם בתרגומים עבריים, למשל האוסף של כהנה. ואם כן, זה מעמד מיוחד. שאלה שלמעשה כבר דנו בה, האם יש הבדלי נוסח שמשקפים פולמוס תיאולוגי? אם כן, האם אפשר לקבל דוגמה ולהציג את השקפות התיאולוגיות השונות? יש הרבה הבדלים תיאולוגיים, ואני ציטטתי היום את הספר היפה של פרופסור אלכסנדר רופא, שהוא אוסף דוגמאות כאלה. בשיעור של מחר, או לא, זה יהיה או מחר או מוחרתיים, אנחנו ניתן אוסף של דוגמאות של גרסאות תיאולוגיות מתוך ספר שמואל, כך שאני פטור מלהביאם כרגע. ובפגישה הקודמת נתתי את הדוגמה הידועה של הבדל בין היהודים לשומרונים באשר למקום המקודש. ליהודים, לנו זה ירושלים, ולשומרונים זה הר גריזים. עכשיו אם כן, בדברים
קו זין פסוק 4, אמנם אצלנו כתוב הר עיבל, אז זה לא ירושלים, אבל אצל השומרונים כתוב שיש להקים את המזבח שעליו דיברתי היום בהר גריזים, ויש הטוענים שהגרסה הר עיבל היא גרסה אנטי שומרונית, כן? ועל זה אפשר להתווכח. אפשר גם כן לומר שזאת גרסה פשוט עתיקה. יש הנוסח המקובל של ספר דברים, המקום אשר השם יבחר, אשר המקום אשר השם יבחר לשכן שמו שם. ובכן, מבחינת נקודת הראות של ספר דברים, שמשה עומד בערבות מואב, והוא מדבר על העבודה במקדש, והוא מדבר על ירושלים, אבל הוא עוד לא יכול להזכיר את השם ירושלים, מפני שירושלים עוד לא נכבשה. אז במקרא שלנו מדובר על המקום אשר יבחר השם לשכן שמו שם. ובכן, באותם בערך 12 מקומות, בתורה השומרונית יש לנו הגרסה אשר בחר השם לשכן שמו שם, מפני שלדעתה של התורה השומרונית, המקום הזה כבר נבחר, והרי הוא הר גריזים שכם, ששם האבות כבר היו לפני זמן רב, בזמנו של אברהם. אם כן, אלה הם מעט דוגמאות מתוך רבות. רק רגע. כיצד ניתן לבסס תיאוריות נוסח על פרגמנטים קטנים? אולי הפרגמנטים הם רשימות אישיות של אדם מסוים. נכון. נכון. אבל אנחנו, השאלה היא מאוד כללית. אבל אם אני אקח למשל את ה... פרגמנט הקטן שנקרא 4Q Jeremiah B, יש לי שם רק את סופי השורות, השורה היא ארוכה, ואני שחזרתי את כל השורה, ואני רואה שאי אפשר לשחזר אותם אחרת, ואני רואה שהנוסח הוא באמת קצר יותר, חסרים 3 פסוקים, ועוד אחד, למעשה ביחד 4 פסוקים חסרים. זה די משכנע. אז מכל מקום, זאת לא רשימה אישית של אדם, זאת מגילה מקראית לכל דבר. אבל לשאלת השואל, אלי ברנע, אנחנו כל הזמן מודעים לסכנות של הסקות מסקנות מתוך פרגמנטים, ויש למשל קטעים מקראיים שאנחנו רואים שהם שונים, לא בפרטים קטנים, לא בפרטים גדולים, כי הם בפרטים קטנים, ואנחנו אומרים, אולי אנחנו מרחיקים לכת בהסקת מסקנות, אולי זה בסך הכל תרגיל כתיבה. אין הרבה קטעים כאלה, אבל יש איזה 2-3 קטעים כאלה שאנחנו אומרים שהם תרגילי כתיבה. אנחנו מקשיבים להזהרה. תודה רבה לכם ולהתראות בשיעור הבא.